שהקדוש ברוך הוא יבשר לנו בשורות טובות, שיחזרו כל החטופים, ויחזרו כל החיילים בריאים, ושיהיה כבר שלום בארץ. מוריי ורבותיי, אני רוצה לשאול, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. מה דוד המלך מחדש בפסוק הזה? הרי זה ברור, כל אדם שמתפלל רוצה שהשם ישמע את קולו. מה הוא אומר? אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. נו בטח, אלא מה? מה, אז זה פסוק בתהילים. אתה מבזבז פסוק על מה? על דבר שכולם יודעים אותו? זה נכון? הוא אומר, אני אוהב שהשם שומע את קולי. אז אני, מה החידוש? אתה מתפלל? אתה רוצה שהשם ישמע אותך? אתה אוהב שהשם עונה לך? נו, אז מה... מה הוא חידש פה? אז בפשטות אפשר לומר, הגמרא מספרת במסכת תענית שהיה פעם שלא היה גשם, אז גזרו תענית. איך שגזרו תענית, לפני שהתחיל התענית, התחיל גשם. אז כולם צהלו, אמרו, הוא שמע אותנו עוד לפני שהתחלנו לצום. אמר להם הרב, אני לא זוכר מי זה היה, המורה, אמר להם, לא נקרא. הוא לא רצה לשמוע אתכם. אמר שלא יגידו כלום, לא רוצה. כך, קחו גשם. טוב, בסדר. פעם אחרת לא ירד גשם, גזרו תענית, צמו כל היום, גמרו לצום, התחיל גשם. אמרו, הנה, עכשיו שמע אותנו. אמר, לא, רצה שתצטערו כל היום, ועכשיו נתן את הגשם. אמרו לו, אז מתי זה יהיה טוב? אם לא, זה צמנו לא טוב. גם צמנו לא טוב, מתי יהיה טוב? אמר, אם גוזרים תענית, אומרים משיב הרוח, יושב הרוח, אומרים מוריד הגשם, יורד גשם, עכשיו הוא רצה לשמוע אתכם. וכששמרתם, שמע. על פי זה מסבירים, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. לא שייתן לי לפני שביקשתי, ולא שייתן לי להצטער הרבה, אלא כיוון שאני אומר מה אני רוצה, הוא נותן לי. אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. גם ישמע, ולמרות שהוא יודע מה אני רוצה, אבל הוא נותן לי לבקש. סימן שהוא אוהב לשמוע אותי, זה אני אוהב. ברור? אמרתי בראש השנה, פתאום עלה לי בסידור, הרי שצפתנו תערב לפניך, מלך, רם וניסה. הלאה. אצלכם לא אומרים את זה? מה אתם מסתכלים עליי? לא אומרים הרי שצפתנו? בטח שאומרים. לא אומרים? אחרי היום הרת עולם, אחרי התקיעות. אז רק אצל האשכנזים? לא ידעתי. טוב, אז בסדר, אז אני אגיד לכם מה אומרים אצל האשכנזים. היום הרת עולם אומרים, כן? אז בואו נשאיר קצת. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנו כרחם אבל בנים, ואם כעבדים עינינו לך תלויות, עד שתכוננו ותוציא כאור משפטנו, היום קדוש. ואז ממשיכים אצל האשכנזים, הרי שצפתנו יערב לפניך מלך רם וניסה, מבין ומאזין, מביט ומקשיב לכל תקיעותינו, ותקבל ברחמים וברצון סדר מלכויותינו, סדר שופרותינו, סדר... מה זה מבין ומאזין? מבין ומאזין? אם הוא מבין, למה מאזין? אבל לפי מה שדיברנו עכשיו זה פשוט. למרות שהוא מבין מה אנחנו רוצים, אבל הוא מאזין. אהבתי כי ישמע, השם את קולי תחנוני. אז זה פשטות. אבל אני רוצה להוסיף בעזרת השם, נכון, ואף על פי כן הוא נותן לנו לדבר. זה סימן שהוא אוהב לשמוע אותנו. יפה. עכשיו מוריי ורבותיי, אבל נוסיף עוד משהו. אני רוצה לשאול קושייה חמורה.
מכירים את המדרש חז"ל על אחרי שהיו בקריאת ים סוף, כתוב שאספו זהב וכסף, זה נקרא ביזת הים, עד שמשה רבינו אמר להם, מספיק חבר'ה, מספיק, ויסע משה את ישראל מים סוף, וילכו שלושת ימים במדבר, ולא מצאו מים, ויבואו מראתה. מה אמרו חז"ל, מה זה וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים? מה אמרו חז"ל? שאין מים אלא תורה. הלכו שלושה ימים בלי תורה, חלשה דעתם. בא משה רבינו, תיקן להם תקנה, שיקראו בתורה ביום שני וחמישי. למה? שלא יעבור אף פעם שלושה ימים בלי תורה. שבת קוראים, תיקן להם גם שני וחמישי, אז ככה לא יעבור שלושה ימים בלי תורה. מאיפה הכל הגיע? מזה ש... הילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. אחרי מתי זה היה? מתי זה היה? מתי? ביציאת מצרים מתי? אחרי, מיד אחרי קריאת ים סוף. נכון? אני לא מבין, אז בכלל לא היה תורה. מה אתה אומר שלושה ימים בלי תורה? כבר 2400 שנה בלי תורה. הילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים ואין מים אלא תורה. מה תורה? עוד לא היה מעמד הר סיני. עכשיו אני לא יודע אם לא הבנתם את השאלה או שאין לכם תשובה. למה אני לא יודע אם הבנתם את השאלה? כי אני רואה שאף אחד לא התעלף. כזו שאלה, אפשר להתעלף. אז אם יש תורה, שילמדו. אז למה הלכו שלושת ימים בלי תורה? אם יש תורה, תלמד. אין תורה, אז אין תורה בכלל. אז מה זה שלושה ימים? עוד פעם אותה שאלה, יפה. נו, אבל מלחמת עמלק זה עוד קדימה. וואי ורבותיי, יש פסוק בתהילים שכולכם אומרים. מתי אומרים את זה? בתחנון, פרק חפי של תהילים. מה אומרים שם? צרות לבבי הרחיבו ממצוקותיי, הוציאיני. מי יכול להסביר לי? מה פירוש צרות לבבי הרחיבו ממצוקותיי, הוציאיני? מה פירוש? צרות לבבי הרחיבו, הם גדלו. ולכן? אז תוציא אותי מהמצוקות. אז למה הוא לא אומר מצרותיי הוציאיני? אם הוא אומר צרות לבבי הרחיבו, שיגיד מצרותיי הוציאיני. מה זה ממצוקותיי? למה הוא מחליף את המילה? זה מצוקה, נכון, אבל מה... אבל דיברת על צרות, למה החלפת? מה? עכשיו עוד דבר אני רוצה להבין. איך אתה קורא את זה? אתה אומר... מי דיבר פה מקודם? מי אמר את התשובה? אני לא זוכר. מי אמר שצרות הרחיבו? אתה אמרת את זה? אז איך אתה קורא? צרות פסיק לבבי הרחיבו או צרות לבבי פסיק הרחיבו? צרות לבבי פסיק הרחיבו, כלומר גדלו. יפה מאוד. אבל מוריי ורבותיי, יש את הגאון מוילנה, מעניין מאוד, הגאון מוילנה איפה נמצא? לא על תהילים, אלא על מגילת רות. והוא אומר, כתוב בתהילים, מזמור לדוד השם רועי, לא אחסר, לא, לא זה. אומר דוד המלך, על איזה פסוק הוא אומר את זה? שנייה אחת. אך טוב וחסד ירדפוני. אותו פרק. אך טוב וחסד ירדפוני. אומר הגאון מוילנה, כשיש לבן אדם אך טוב וחסד, זה הרודף הכי גדול של בן אדם. אך טוב וחסד ירדפוני. למה? כשטוב לי, לא חסר כלום, אז אני ממשיך להתפלל כי אני דתי. אבל את האמת, אין לי שום קשר איתו. אני לא צריך אותו. זה האמת. אני דתי, אז אני מתפלל. אני שומר שבת, הכל כן, אבל בעצם מה לי ולא. אני לא צריך אותו, יש לי הכל. מתי בן אדם מרגיש קשר אמיתי עם הקדוש ברוך הוא? שיש לו איזה בעיה. פעם שאלו ככה, מזמור לדוד השם רועי, לא אחסר. בנאות דשא, ירביצייני. מי? מי ירביצייני? הקדוש ברוך הוא.
אבל איך אתה אומר את זה עליו? בגוף שלישי בנסתר. הוא ירביצייני. הוא זה גוף שלישי נסתר. על מי מנוחות? מי? הוא. נפשי? הוא יש עובב. הוא ינחייני. זה הכל גוף שלישי נסתר. פתאום הופך את התקליט. גם כי ילך בגיא צל מוות לא יירא רע, כי אתה פתאום הוא נהיה נוכח. שבתך, משענתך, הכל נוכח. מה קרה? למה עבר התקליט באמצע? התשובה היא, כשהשם רואי ולא יחסר, ברוך השם, הילדים בסדר, הפרנסה בסדר, הבריאות בסדר, הכל טוב, אז אני דתי, אני ממשיך להתפלל, אבל את האמת, הוא שותף סמוי בעסק, אני לא צריך אותו. חס וחלילה, גם כי אלך בגי צל מוות, יש פתאום איזה בעיה רפואית, פרנסה, שלום בית, עניינים, מה עכשיו? פתאום אתה עימדי, עכשיו אני כבר צריך אותך. אני מדבר איתך, אני צריך אותך אל ידי כל הזמן. שבתך, משענתך, כל הזמן אני צריך אותך. זה האמת, ככה אנחנו חיים. זה האמת. זה לא בדיחה, זה לא איזה סיפור, זה לא איזה וורט. זה האמת. בן אדם כשהוא בצרה, הוא יהיה עם הקדוש ברוך הוא. הוא מדבר איתו. כשאדם נמצא בהכל טוב, אז כן, אנחנו דתיים, ברוך השם, אבל בעצם אני לא צריך אותו. מובן רבותיי? יסוד עצום. אומר הגאון מבילנה, צרות לבבי הרחיבו. לא כמו שאתה אמרת. הפסיקו אחרי הצרות. הצרות לבבי הרחיבו. טוב שיש לי צרות. כי אם בלי צרות, אני לא צריך אותך. ובאמת, מה התכלית של כל הבריאה של האדם? מה התכלית? האדם לא נברא אלא להתענג על השם. ואם אין לי קשר איתו, אז חבל על התפוחי האדמה שאני אוכל. האדם לא נברא אלא להתענג על השם. ומתי קורה שאני מתענג על השם? מתי יש לי קשר איתו? רק כשאני יש צרות. לכן צרות לבבי הרחיבו. רק מה, ריבונו של עולם, יש בעיה אחת. כשיש לי צרות, לפעמים אני נכנס לדיכאון, עצבות. והעצבות זה דבר מאוד לא טוב. לכן ממצוקותיי הוציאיני. הצרות עצמם טוב מאוד, אבל ממצוקותיי, שאני נכנס לדיכאון, את זה תיקר, תעשה טוב, אז זה לא. למה? עצבות זה דבר גרוע מאוד. האם מובן? לכן הוא אומר, אך טוב החסד, ירדפוני. זה הרודף הכי גדול של בן אדם, שאך טוב החסד. בן אדם צריך שיהיה לו קצת צרות. כי כשיש צרות, יש קשר, מבקשים, מתפללים. כן? אם בן אדם בלי צרות, אתה יודע איך שזה נראה, שמנת, עבית, כסית, וישמן ישרון, ויבעת, ויתוש, אלוה עושהו. בעיה. זה הבן אדם, אין מה לעשות עם זה, אין מה לעשות. בן אדם צריך שיהיה לו בעיות, אחרת הוא לא מתפקד. על פי זה נבין עוד משהו. אתם זוכרים את הפסוק שאמר משה רבינו לעם ישראל בספר דברים, בתוכחה. אומר לעם ישראל, ותרגנו באהוליכם ותאמרו בשנאת אדוני אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, להביא אותנו אל הארץ הזאת. סליחה, לא הבנתי. אתה אומר שעשרת המכות זה כי השם שונא אותנו. מה אתה אומר? קריאת ים סוף זה כי השם שונא אותנו. לא באמת, אנשים נורמליים אמרו את זה. זה סבים וסבתות שלנו. לא היה להם מה לדבר שטויות רק זה? בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ... איך אתה מדבר כאלה שטויות? בואו נעשה חשבון, מתי הם אמרו את זה? מתי? לא, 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 לא. תעשה עוד פעם חשבון, מתי הם אמרו את זה? לא, לא אז. הם אמרו את זה כשהמרגלים חזרו וסיפרו להם שערים גדולות בצורות בשמיים, המלאק יושב על בארץ הנגב, ואין אפשרות לכבוש את הארץ. אז כולם, זה היה ליל תשעה באב, כולם בחרו ואמרו בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים. אבל איך הם אמרו כאלה שטויות? איך אתה יכול להוציא מילים כאלה מהפה, שהשם שונא אותנו, לכן הוציא אותנו מארץ מצרים? אומר רש"י,
אתה יודע מה ההבדל בין שדה של שקיה לשדה של בעל? שדה של שקיה זה שדה על שפת הכנרת. אתה רוצה להשקות, מרים את הסכר, כל המים זורמים פנימה, השדה מושקט, תוריד חזרה את הסכר, נגמר. אתה יודע מה זה שדה של בעל? אני הייתי פעם חקלאי. לא, לא ממש חקלאי. בקיץ הלכתי לעזור לאיזה קרוב משפחה בכפר גדעון, זה ליד אפולה, ליד מה שנקרא עמק ישראל. אתה יודע מה החום שם? אתה יודע איזה חום שם? אתה לא יכול להשקות ביום, כי אם אתה משקה ביום, מאז שיוצא מהממטרה עד שנוחת, הוא כבר מתעדה. משקים רק בלילה. רק בלילה. עכשיו, איך זה עובד? אז היה לו שדה של עגבניות, אז באים אחרי ערבית, שמים צינורות עם ממטרות, וזה משקה שלוש ארוגות לפה, שלוש ארוגות לפה. אחרי שעתיים, או שלוש, באים עם הטרקטור, נכנסים לשדה, מפרקים את זה מהשיבר הראשי, אחד לוקח פה, אחד באמצע, אחד בצד השני, מרימים את זה, הולכים בתוך הבוץ, זה עד שמגיעים לאיפה שצריך עכשיו. עכשיו, אבל הוא התרחק מהשיבר הראשי, אז אתה מביא עוד צינור, מחבר אותו לשיבר הראשי, פותח את הברז, והבעל הבית מסתכל שכל הממטרות עובדות. יופ, אחד לא עובד. אחד לא עובד. מה הוא עושה? הוא לא מכבה את המים. מכבה את המים לא יראה אם זה עובד או לא. משאיר את זה פתוח, ובתוך כל השפריצים הוא נכנס עם חוט ברזל עבה, מנסה לנקות את אולי יש שם משהו רק לכלוך. לא עזר. לא עזר. מוציא מפתח שוודי, מפרק את הראש של הממטרה הזאת, אף החוצה, אכבר בצורת נקניק. למה? שנה שעברה הוא גידל פה בוטנים. עכשיו הוא לקח את הבוטנים, אבל מה? נשאר קצת. עכשיו אלה האכברים באים לאכול בוטנים. אבל אתה יודע, מי שאוכל בשוק, מה הדין שלו? דומה לכלב, וזה אכבר, לא כלב. אז הוא נכנס בתוך הצינור לאכול. מסעדה אקסקלוסיב. אחרי שגמר לאכול, נרדם. באנו אנחנו, חיברנו אותו עכשיו לשיבר הראשי. אתה יודע איזה זרם זה? לאן לוקח אותו? ליציאה. אבל מה? אבל היציאה זה צינור יותר דק. זה הממטרה. אז הוא נהיה נקניק. הבנת? זה העבודה. אז מה יותר טוב? שדה של שקיה או שדה של בעל? שקיה יותר טוב. עכשיו תאר לך שלאדם יש שתי שדות, אחת של שקיה, אחת של בעל, ויש לו שני בנים, אחד הוא אוהב, אחד הוא לא אוהב. למי ייתן את השדה של שקיה? לזה שהוא אוהב או לזה שהוא לא אוהב? אוהב. ולמי ייתן את השדה של בעל? לזה שהוא לא אוהב. אמרו בני ישראל, ריבונו של עולם, ארץ מצרים, שדה של שקיה. יש לך שם תנילוס. לא חסר מים. ארץ ישראל, שדה של בעל. למטר השמיים תשתם, כל היום תעמוד ככה, תתפלל. אתה אוהב אותנו? היית משאיר אותנו במצרים, לוקח את המצרים לארץ ישראל. בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים. כך רש"י מסביר. רגע, אבל אם ככה הם גם צודקים, אז מה הבעיה? התשובה היא, זה היה בתשעה באב, כי זה התשעה באב הכי גדול, אם יהודי לא מבין מה התכלית. מה התכלית? לגדל בוטנים? התכלית זה שיהיה קשר עם הבורא. ואם אתה במצרים ולא חסר מים, איך יהיה לך קשר עם הבורא? הרי כשהשם רואי ולא אכסר, אתה יודע, הוא שותף סמוי. קח אותנו לארץ ישראל, אמר פה, תצטרכו להתפלל, יהיה לנו קשר. זה האהבה הכי גדולה. זה האהבה הכי גדולה. אני שואל אותך, מה הנחש קיבל עונש? אפר תאכל? איזה כיף לו. לא חסר לו פרנסה אף פעם. אפר לא חסר. נו, אז לא חסר לו כלום. צריך חלבונים, אוכל. לא צריך ללכת למסעדה, לא צריך ללכת לקורס מחשבים. שום דבר. הכל מה יש לו, פרנסה בלי סוף. גמרא אומרת, עולה לגג, פרנסתו עמו, יורד לזה, פרנסתו עמו. הכי טוב בעולם. העונש הכי גדול, אתה אל תתפלל, כך, כך. לא רוצה לשמוע אותך, כך, לך לא צריך. תהיה לך פרנסה כל הזמן, לא, אתה לא צריך אותי. אל תתפלל אליי. זה העונש.
הפרס הכי גדול יכול להיות לבן אדם שיש לו קשר עם השם. יש לו קשר עם השם. אומר הגאון מווילנה, צרות לבבי הרחיבו. אבל ממצוקותיי, אם זה כבר מביא לעצבות, תעשה טובה, את זה תיקח ממני. ממצוקותיי הוציאיני. עד כאן הגאון מווילנה. אני אמרתי בסייעתא דשמיא, דוד המלך משלים את הרעיון בפרק למדלת. פרק למדלת בתהילים אומר דוד המלך פסוק. קרוב השם לנשברי לב ודכאי רוח. הנה זה ממש משלים את הפסוק הקודם. צרות לבבי הרחיבו, למה? כי קרוב השם לנשברי לב. אבל ממצוקותיי הוציא עיני ודכאי רוח יושיע. אם אתה כבר הגעת לדכדוך, זה לא טוב. את זה, השם יושיע. שומעים אותי? על פי זה נבין עכשיו עוד דבר. תגידו, קורבן. עכשיו, אדם מביא קורבן בבית המקדש. זה מצווה, עבירה, זה פרווה, מה זה? מה זה? מצווה. מה זה תולה? איזה קורבן? תודה. חטאת, נו, זה לא מצווה? הוא לא מחויב. בטח, אבל חטא, אבל הוא עכשיו מחויב. חוזר בתשובה. צריך לה... אז זה טוב או לא טוב? זה טוב. איך קוראים לזה בתורה? ריח ניחוח. בא דוד המלך אומר, זבחי אלוהים רוח נשברה. לב נשבר ונדכה אלוהים, לא תבזה. זה הכל, לא תבזה. אם אתה אומר שרוח נשברה זה הקורבן, היה צריך להיות לב נשבר ונדכה, ריח ניחוח להשם. הרי קורבן אמרתם, זה ריח ניחוח. אה? לב נשבר, ודאי. למה? לב נשבר, זה מצוין. למה, אתה אומר רק לא תבזה? אבל זה פשוט. כשהוא אומר בהתחלה, הוא אומר, זבחי אלוקים רוח נשברה. זה הכל, נשברה. ואז הוא ממשיך, לב נשבר ונדכה. אם זה הולך עם דכדוך, אם זה הולך עם עצבות, אז זה כבר לא טוב, נכון? ואף על פי כן אלוקים, לא תבזה. לא תבזה, לפחות לא תבזה. אם זה היה רק לב נשבר, זה באמת היה ריח ניחוח. אבל לב נשבר ונדכה, אם זה כבר בא עם עצבות, על כל פנים לא תבזה. שומעים רבותיי? עכשיו תגידו לי, אתם זוכרים מה שאלנו בהתחלה? או תזוי! מי זה אמר את זה? אחד מקשיב, אחד. מה עם השלושה ימים? מה אמרת לנו? שלושה ימים בלי תורה? מה בלי תורה? לא היה תורה בכלל. מוריי ורבותיי, כשעם ישראל היו במצרים, היה להם צרות? כן? יפה מאוד. ואז כשהיה צרות, מה הם עשו? ויצעקו בני ישראל אל השם. אז אם ככה זה טוב מאוד. זה טוב מאוד. למה זה טוב? כי זה יש קשר עם השם. מתי הפעם הראשונה שעם ישראל הרימו את העיניים, אמרו, מתי זה היה? וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, נגמר הצרות. נגמר הצרות! אם אין צרות, איך יהיה לך קשר עם השם? וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. עכשיו אין תורה. גם קודם לא היה תורה, אבל היה צרות. אבל עכשיו שאין מצרים, אין צרות, אין תורה, אז איך יהיה קשר עם השם? מוריי ורבותיי, או צרות או תורה, אבל בלי שניהם אי אפשר. חייב להיות קשר עם השם. אז צרות לבבי הרחיבו. יש עוד דרך להרחיב את הלב? אומר דוד המלך פרק קי"ט, דרך מצוותיך ארוץ כי... תרחיב, ליבי, אתה רואה? יש עוד דרך. אין, לא צריך דווקא צרות. דרך מצוותיך ארוץ, כי תרחיב, ליבי. אין בעיה, לא צריך. צרות זה דרך אחת, יש עוד אפשרות. דרך מצוותיך ארוץ, כי תרחיב, ליבי. סיפר לי רב אחד שגר ברמות, רב מבוגר, אמר לי לפני 50, יותר מ-50 שנה, הוא למד בישיבה, אז... היה לו, היה הזמן הראשון שהוא היה בישיבה, הזמן חורף, היה 6 חודשים, כמו השנה, שהיה שנה מעוברת. אז 6 חודשים זה המון זמן, זה כאילו כל הזמן ללמוד. נגמר זמן, אמרו לו 2 בחורים יותר מבוגרים ממנו, עוד שמה,
אנחנו הולכים ראש חודש ניסן, הולכים להתעברר קצת, נעשה איזה ואדי. אתה רוצה לבוא איתנו? בטח. הלכו צפון ירושלים, כיוון יריחו. הלכו שם בערים וזה, הוא לא שם לב, טרח, החליק למטה 30 מטר לתוך התהום. יש לו עוד 20 מטר להחליק, פתאום הוא מצא איזה צמח שצומח, שם תפס אותו, הוא עומד עוד 20 מטר למטה, 30 מטר מעליו, ועכשיו הם 50-60 שנה אחורה, איפה יש לך סלולרי, איפה יש טלפון, מה עושים? אז אמרו לו, שמע, זורקים לך בקבוק מים והולכים להזיק עזרה. זרקו לו בקבוק מים, הוא לא נגע בזה, למה הוא מחזיק בצמח? הוא לא יכול. אם הוא עוזב את הצמח, הוא עוד 20 מטר למטה. הם הלכו עד שמצאו איזה נהג, עד שידעו למי לקרוא, עד שהגיעו, בקיצור, הגיעו המחלצים. קשרו חבל, אחד המחלצים יורד עד אליו, אומר לו, בוא, קודם כל כך כוס מים תשתה. אמר לו, אני לא עוזב את הצמח. אומר, זה בסדר, אתה כבר קשור, לא שמת לב. כן? תודה רבה. לקחת כוס מים, שתה כוס מים, נרגע, עוד כוס מים, כן. אומר לו המחלץ, עכשיו תגיד, אתה רוצה להגיע חזרה למעלה? אמר לו, מה השאלה? בטח שאני רוצה. אמר לו, אבל אני רוצה להסביר לך משהו, מה אני מתכוון בשאלה? אתה רוצה להגיע למעלה, אין ספק. יש שתי אפשרויות אבל, שתי אפשרויות. אפשרות האחת, אני קושר אותך כמו תלה, כמו עקדת יצחק, אני קושר אותך, ואני סוחב אותך למעלה, אתה מגיע בבטיחות הכי גדולה. אבל עם טראומה לכל החיים. יש עוד אפשרות. אני לא קושר אותך. אבל יש לי כמה תנאים, ואל תגיד לי כן לפני שאתה חושב על זה. כי זה סכנת נפשות. תקשיב טוב מה שאני אומר לך. אם אתה רוצה לא קשור, אתה חייב לבטל את עצמך אליי. שמעת מה אמרתי? אם אני לא אמרתי לך להזיז את הרגל, הרגל שלך לא זזה. אם ראית פתאום איזה צמח, אתה רוצה להחזיק בו, אתה לא עושה כלום. אם אני לא אמרתי, אתה לא זז. אתה מסוגל או לא? אל תענה סתם. אם אתה לא מסוגל ואתה תגיד לי כן, אתה טיפול. שואל אותך, אתה מסוגל לבטל את עצמך לגמרי אליי? חשב, אמר לו, בסדר, אני מוכן. טוב, עוד לא גמרתי להגיד את התנאים שלי. התנאי השני שלי זה, אתה לא מסתכל אחורה. למה אם אנחנו מתחילים להתקדם ואתה מסתכל אחורה, אתה מקבל סחרחורת, או אף למטה. אתה לא מסתכל אחורה. תנאי שלישי. אנחנו לא עולים עד למעלה. בשלב זה, אנחנו מחליטים שאנחנו עולים רק חצי מטר. נעלה חצי מטר, נחליט על מה אנחנו עושים. נרצה עוד חצי מטר, נעלה עוד חצי מטר, נחליט לעצור, נעצור. כרגע, כל השאיפות שלנו זה חצי מטר. האם מקובל עליך או לא? אמר לו, כן, מקובל עליי. אמר, רגע, יש לי עוד תנאי, אבל לא בשלך. צעק לחבר'ה מלמעלה, חבר'ה! אם הוא עולה חצי מטר, אתם מוחאים כפיים עד שאני אומר לכם להפסיק. למה הוא צריך הרבה עידוד. התחילו לעלות. עלו חצי מטר, נעצרו. אומר לו, מה אתה אומר, היה בסדר? אולי נעלה עוד חצי מטר, איך אתה אומר? הוא אומר, כן, אני רוצה. אמר, אתה בטוח אבל. קשה היה לעלות. אתה באמת רוצה עוד חצי מטר? כן. טוב, עלו עוד חצי מטר. ככה עד שהגיעו למעלה. שהגיעו למעלה, אז כמובן הודו מאוד מאוד למחלצים, והמחלצים הלכו, אז אומרים לו שני הבחורים המבוגרים האלה, אתה יודע מה התאריך היום? אמר להם, בטח שאני יודע, ראש חודש ניסן. אמרו לו, אבל שמעת שיחת מוסר עכשיו לחודש אלול. מה? הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, בוא נה, הדרדרת. הדרדרת! אתה רוצה באמת לעלות למעלה? אמר, כן, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך. הוא אומר, תקשיב, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, אני קושר אותך עקדת יצחק. יש לי כמה אפשרויות, אני יכול לקשור אותך למיטה בבית חולים, אני יכול לשים, יש כל מיני אפשרויות. אבל אז אתה חוזר אליי, בטיחותי לגמרי, עם טראומה. יש עוד אפשרות. אתה רוצה באמת לעלות? אתה מתבטל אליי. מה אתה עושה? לא אמרתי, אתה לא עושה. אתה מסוגל או לא? רוצה לעלות בלי טראומה?
תתבטל אליי. יכול את זה או לא? יש לי עוד שיטות. אני יכול לקשור אותך. אתה תגיע למעלה, מבטיח לך. אבל עם טראומה. אתה רוצה? יש צרות לבבי הרחיבו ויש דרך מצוותיך ערוץ כי תרחיב ליבי. מה אתה מעדיף? אתה רוצה דרך מצוותיך נראות? יופי. יש לי עוד כמה תנאים. התנאי השני, אתה לא מסתכל אחורה. למה אם אתה מסתכל אחורה, אתה נזכר בכל העבירות שעשית? זה עושה לך עצבות. ועצבות לא טוב. תשכח מה שעשית. קדם קדימה עכשיו. נגיע למעלה, תסתכל אחורה. כרגע, לא תסתכל אחורה. רק תסתכל קדימה, אנחנו מתקדמים עכשיו. אם אתה תסתכל אחורה, תגיד, אוי אוי אוי, מה עשיתי? איך אני אחזור בתשובה על כל זה? איך אני אחזור בתשובה? אלוקים יסלח לכולם חוץ ממני, למה אני פושע ישראל והשטחים. אל תסתכל אחורה. זה לא הזמן. כשנגיע למעלה תוכל להסתכל אחורה. עכשיו מתקדמים. כלל שלישי. אנחנו לא עולים עד למעלה. חמודי, אתה לא יכול להיות למדבב צדיקים מחר בבוקר. בטח, ראש שנה, כיפור, נעילה. שבוע בסוכות. מה אתה יכול להיות? אתה מחר בבוקר יכול להיות למדבב צדיקים? אתה לא יכול. עזוב, אל תלך לשם. אנחנו עולים חצי מטר. אנחנו עולים חצי מטר. נגיע, נחשוב על מה אנחנו עושים. סיפר רב שולם שבדרון, זכר צדיק לברכה, כשהוא למד בתור בחור צעיר בישיבה, המשגיח היה רב לייב חסמן. אז הוא בתור בחור צעיר בא לשאול את המשגיח, הרב, אני רוצה לקבל על עצמי משהו לימים נוראים, מה אתה אומר, מה אני אקבל על עצמי? אמר לו המשגיח, אתה תחשוב, אל תגיד לי, רק תחשוב, מה הקבלה הכי קלה שאתה יכול לקבל על עצמך. תחשוב, כשתגיע למסקנה, תבוא אליי. טוב, הלך, חזר. מצאתי. אמר לו, הכי קלה? הכי קלה. אמר יופי, עכשיו תעשה מזה חצי, ואת זה תקבל על עצמך. אנחנו עולים חצי מטר. דוגמה, יש אדם חס וחלילה מזלזל בתפילה בציבור. קם בבוקר, שם תפילין, יאללה, הולך לעבודה. לא בסדר, זה אבלה. אז מה? טוב, מהיום אני... אתה בלבל את המוח. אתה טיפול תוך שנייה. אתה טיפול תוך שנייה, זה היצר הרע רוצה, למה? הוא יפיל אותך יום אחד, יום שני, תגיד יאללה, עבוד. לא תעשה ככה. קבל על עצמך שני וחמישי. יש קריאת התורה. קבל על עצמך שני וחמישי. לא לתמיד. לחודש. עד חנוכה. אתה יודע מה? עד חנוכה. נגיע לחנוכה, שני וחמישי הצלחת, תחליט אם אתה רוצה להמשיך. החלטת להמשיך, אתה יכול לקבל על עצמך עד ט"ו בשבט. הגעת לט"ו בשבט, זה הלך יפה, תחליט אם אתה רוצה להרחיב גם ליום שלישי. תחליט. ככה עובדים, הבנת? לא הולכים בבת אחת עד למעלה. אנחנו מתקדמים חצי מטר. נגיע, נחשוב אם אנחנו רוצים להתקדם עוד. אף פעם לא עושים אחרת. אם עושים אחרת, נופלים. ועוד דבר, צריך עידוד. עידוד, או צריך עידוד. למה? בן אדם שמשקיע, אם הוא לא מקבל פידבק, איך ימשיך? אתן לכם דוגמה. אני לא יודע אם שמתם לב, אני שמן. מה אתה צוחק? לא שמת לב. זה לא התחיל היום. אני כשנולדתי, נולדתי 5 קילו. הרופא יצא מחדר לידה, אמר לאבא שלי, עליו השלום, לך תביא נעליים, הוא יבוא לבד הביתה. וזה היה בלידה. זה היה בלידה. בברית, הרב כהנמן, זכר צדיק לברכה, הוא היה ראש שיבת פונביש. זה שהקים את שיבת פונביש. הוא היה הסנדק. הוא אמר, זה הקטן, גדול יהיה. ומאז שרתה הברכה בעיסה. עכשיו, בגלל זה, אני מדי פעם הולך לדיאטן, שהוא יגיד לי מה לאכול, מה לא לאכול, יעני, כאילו, אני לא יודע לבד, אני יודע בעל פה הכל. רק מה, אתה צריך מלאך שידפוק על ראשו ויאמר לו, קטן,
קטן. טוב, אני בא לדיאטן, הוא אומר לי, אתה תאכל בבוקר קרקר. אבל לא קרקר זהב, זה כולו מרגרינה. תאכל קרקר סובין, שהפרות אוכלות. יחד עם זה אתה יכול לאכול גביע של 0.5% גבינה, לא את כל הגביע, 0.5%. וקופסה טונה, לא טונה בשמן, טונה במים, 0.5%. עם זה אתה יכול לאכול עגבניה, מלפון, זה בסדר. ב-10-11 כזה, 10-11 כזה אתה יכול לאכול תפוח, אבל לא תפוח אדום, זה כולו סוכר. תאכל תפוח ירוק. בצהריים אתה אוכל חתיכה קטנה, חזה עוף, לא מטוגן, יבש, בתנור, וחצי כוס אורז. לא, אבל לא תיקח לי חצי כוס אורז מהחבילה, תעשה ממנו סיר. חצי כוס אורז מבושל כבר. בארבע אחרי צהריים תאכל עוד תפוח ירוק. ואז בערב אתה יכול לאכול את החצי השני של הקופסת טונה והחצי זה, יחד עם סובין של הפרות. אני אומר לו, סליחה אדוני, הרופא, זה הפורמולה הזאת. זה לקחת לפני האוכל או אחרי? אמר לי, יא שמן, יא חצוף, אתה מתבייש. צועק עליי. טוב, בסדר, קיבלתי את הצעקות, באתי הביתה עם כל הכוונות הכי טובות שיש. קרה אסון. מישהו קנה חבילה רוגלך טרי. עם ריח דיאטטי. עכשיו, כל אחד כזה זה 200 קלוריות. אבל השתבח שמו, מצאתי שם אחד חצי גודל. 100 קלוריות, ואני אחרי זה הולך למנחה, בחזור יש לי עלייה. התנדף. אכלתי את החצי רוגלה, אבל עבירה גוררת עבירה. לא נאריך את הסיפור, נגמר החבילה. אחרי חודש, אני בא אצל הדיאטן הזה, הוא אומר לי, תעלה על המשקל, ירדתי 60 גרם. הוא אומר לי, תגיד, מה אתה חושב, זה טיפת חלב? מה זה הדבר הזה? ישמן! בייש לך! צעק, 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 הלכתי הביתה, עוד פעם יש חבילה רוגה לך. אני אוכל או לא? אתם כולכם רזים, אין לכם זכות דיבור בכלל. בטח שאני אוכל. אתה יודע למה? כל כך שכנע אותי שאני שמן, למה אני צריך להיות גם שמן, גם רעב? אם אני שמן, לפחות אני אוכל. אתה מבין, מה כן היה יכול לעזור לי? אם במקום לצעוק, היה אומר לי, איך ירדת יפה? היה לך קשה, אה? כל הכבוד. אם היה פוגשתי חבר בדרך, אומר, בואי נא, איך עשית את זה? אתה נראה יופי. לא רוגלה, לא בורקס, לא גלידה. אני לא אקלקל, אני ירדתי יפה, הוא אומר. אני אקלקל? עכשיו תחשוב, אנחנו מבקשים מהילדים שלנו, וגם מעצמנו, כל היום דיאטה. דוגמה על הילד אני מדבר. בערב הוא רוצה לקרוא, חבילים לו את האור, לא, צריך ללכת לישון. בבוקר רוצה לישון, אומרים לו, לא, תקום, יש בית ספר. בצהריים רוצה לשחק, אומרים לו, שיעורי בית עכשיו. בוא'נה, זה כל היום דיאטה. עכשיו, איך אתה רוצה שיצליח? אם תגיד לו שהוא לא יוצלח, ושהוא עצלן, הוא יצליח? איך אתה יכול לבקש בנו שעושה דיאטה, אם אתה לא נותן לו פידבקים? תספר לו כמה הוא טוב! החייל הזה שעומד שם בעזה, עכשיו ברוך השם מתחיל להיגמר הקיץ, אבל בשיא הקיץ, עומד חייל עם כל הלבוש, עם כל הזה, איך אפשר? איך אפשר? בא המפקד, אומר, לא המפקד, אלוף הפיקוד, אוסף אותה, אומר, חבר'ה, כל מדינת ישראל על הכתפיים שלכם. כן? טוב, בסדר. אני יכול לסבול גם את זה. ככה זה. אתה רוצה ממישהו משהו? אתה צריך לעודד אותו. בלי זה אי אפשר לסבול. אי אפשר. בא ילד הביתה עם תעודה. טוב מאוד, טוב מאוד, כמעט טוב מאוד. אומר לו, אבא, כמעט טוב מאוד הזה, הרסת כל התעודה. תגיד, מי הרסת התעודה? אתה! למה אתה לא מרוצה? הבן אדם מתאמץ. זה מה שיש לך להגיד? תיתן לו פידבק על מה שעשה. חבר שלי הלך לעשות חלקה, אתם יודעים מה זה חלקה? פאות. אז היה אצל רב מיכאל יהודה לבקוביץ, זכר צדיק לברכה.
אמר לרב, תעשה טובה, הרב, תברך אותי שיהיה לי נחת מהילד. אמר לו, מותק, נחת יהיה לך ממנו כמה שהוא ידע שיש לך נחת. תספר לו כמה נחת יש לך, ואתה תראה שיהיה לך נחת. אבל אם כל היום תבוא אליו בתביעות, איך יהיה לך נחת? בן אדם אומר, אני פרייר. גם אני לא שווה כלום, וגם אני אתאמץ, למה אני אתאמץ? עזוב, אם אני לא שווה כלום, אני הולך לנו לפארק. אותו הדבר אנחנו. בן אדם רוצה לעשות תשובה, באמת כולנו רוצים, בפרט ימים האלה, ימים הנוראים, וגם עם כל הצרות שעברנו שנה שעברה, ומקווים שדי כבר. רוצים להתקרב. אדוני, אתה צריך עידוד. אתה צריך עידוד. בלי זה אי אפשר. עצבות? זה מה שיפיל אותך חזרה למטה. צריך עידוד. נו, ממי מקבלים עידוד? כאילו, אף אחד לא חשב על זה עד היום. פעם ראשונה אתם... ממי מקבלים עידוד? מהקדוש ברוך הוא תקבל עידוד, איך? אתה נביא? מה? הוא לא מדבר איתך. אישה זה אופציה, לא חייב. לא, לא, לא בדיחה אמרתי. אני מתכוון לומר, תראו, בשביל לקבל עידוד ממישהו, אני צריך להיות שהוא יודע שאני באיזה מהלך, באיזה סדנה עכשיו. הבעיה, רוב האנשים שיש בעולם, אני לא רוצה שהם ידעו שחטאתי, אני לא רוצה שהם ידעו שאני מתקן. רוב האנשים בעולם, לא רוב, כולם. יש לבן אדם חבר טוב, הוא יכול להיות. מה זה חבר טוב? בטעות אנשים חושבים חבר טוב זה שאני אוכל איתו גלידה. טעות. זה שאתה אוכל איתו גלידה הוא בליין, הוא לא חבר טוב. לא, צריכים גם כאלה, אתה צריך לאכול גלידה עם מישהו. אתה צריך עם מישהו לדבר. אבל חבר טוב, ההגדרה האמיתית של חבר טוב, זה נקרא אדם שאתה יכול לחשוף בפניו את כל הבעיות שלך, או את כל הכישלונות שלך, ואתה יודע שהוא לא ישתמש בזה אף פעם נגדך. ייתן לך עידוד לעלות לדרך. אדם כזה גם יכול למחוא כפיים. עכשיו, זה יכול להיות אשתך. זה יכול להיות אשתך. או הרב שלך. ויכול להיות גם חבר טוב. באמת יכול להיות חבר טוב. אני אדם מפורסם. אנשים מכירים אותי הרבה. לא את כל מי שמכיר אותי אני מכיר. אבל גם אני מכיר הרבה אנשים. כמה חברים טובים יש לי? 2.5. שניים, שאני 100% סומך עליהם, ואני יכול לדבר איתם כל דבר שעשיתי לא טוב, שנכשלתי, שרציתי ולא... ועוד חצי. אחד שלפעמים אני יכול לסמוך עליו. בן האדם צריך שיהיה לו חבר טוב. אתם מכירים מה שכתוב בגמרא במסכת סוכה, כל הגדול מחברו, מה זה אומר? שככל שאדם הוא יותר גדול, היצר הרע מנסה להכשיל אותו יותר, נכון? בא פעם רב אהרון מקרלין, אמר, אני אקרא את זה אחרת. כל הגדול מחברו. אתה רואה בן אדם שהצליח לגדול? סימן שיש לו חבר טוב. ואם אתה רואה שיצרו גדול, אמן, אין לו חבר. עם חבר טוב, אפשר לגדול. אין חבר טוב, איך תגדל? מי יעודד אותך? מי ייתן לך כוח להתרומם? בן אדם צריך שיהיה לו חבר טוב. ואני אומר עוד פעם, חבר טוב זה לא לאכול גלידה ביחד. צריכים גם את זה. לא אומר, פצח גרעינים, הכל טוב. אבל בן אדם שיהיה חבר טוב זה אומר, אני יכול לסמוך עליו שאני אספר לו את הכישלונות שלי, הוא לא ישמש בזה נגדי. ההפך, ייתן לי כוח להתרומם. זה חבר טוב. מוריי ורבותיי, מה היה השאלה בהתחלה? בהתחלה, אולי מישהו זוכר, מה התחלנו? אה? לא, זה היה השאלה השנייה כבר. אהבתי כי ישמע השם את קולי. בטח שאהבת, למה? מי לא אוהב? אבל דוד המלך ממשיך ואומר, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני, כי היתה אוזנו לי ובימי אקרא. עפפוני חבלי מוות, ומצרי שאול מצאוני צרה. מה? ויגון. אתה כבר אוחז בחלק של היגון? אם אתה בא עם עצבות, מי ישמע אותך?
הרע זה טוב, אבל ממצוקותיי הוציא איני. בא בן אדם עם היגון. ואף על פי כן, חנון השם וצדיק ואלוהינו מרחם, שומר פתאים השם, דלותי, אני כבר ביגון, ואף על פי כן ולי הושיע, זה אהבתי כי ישמע השם את קולי. בן אדם כדי להצליח צריך שמחה. צרות זה טוב, אבל רק עם שמחה. אם זה בא עם דיכאון, כבר לא טוב. אבל אף על פי כן, השם שומע אותי. למה? כי חנון השם וצדיק ואלוהינו מרחם. על זה אני אומר, אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. שלמרות שהגעתי ליגון, אף על פי כן שומע אותי, על זה אני מודה לו. שמחה זה המריצה של האדם. זה מה שנותן לו את הכוח להתקדם. שמחה משיגים על ידי הצלחה. שמחה משיגים על ידי עידוד. שמחה משיגים על ידי שלא מסתכלים אחורה. אל תסתכל כל היום, אבל אני הייתי פעם פושע, עזוב. זה לא הזמן. כשתגיע למעלה, תסתכל אחרת. אם באמצע הדרך אתה מסתכל אחורה, אתה נופל. למה? כי העצבות מפילה את הבן אדם. לא טוב להיות עצוב. אז עכשיו נשאל חידה, מה המצווה הכי קשה בתורה? להיות בשמחה. מתי? תמיד, אבל מתי המצווה הכי קשה בתורה? סוכות, אומר לך, 8 ימים רצוף, תהיה שמח כל הזמן. איך אני אהיה? אומר הגאון מבינה, זה המצווה הכי קשה בתורה. 8 ימים להיות שמח. ואני שואל על הגאון מבינה, למה אמר שזה המצווה הכי קשה? 8 ימים? כתוב בתורה, כי ייקח איש אישה חדשה, לא יצא בצבא, ושימח את אשתו, שנה אחת. אז שנה שלמה צריך. למה הוא אומר 8 ימים? סוכות. התשובה היא לשמח אחרים, לא בעיה. יקנה לה עוד הגעיל, יקנה לה עוד משהו, היא תהיה שמחה, לא יהיה בעיה. מספרים שהיה פעם, אחד הגיע לפסיכולוג, אמר לו, אני עצוב. אמר לו הפסיכולוג, עזוב אותך, אתה לא צריך פסיכולוג, תלך פה בקרקס בסוף הרחוב, שם יש ליצן, ישמח אותך. אמר מותק, אני הליצן. לשמח אחרים לא בעיה. הבעיה שבן אדם יהיה שמח. הסוד להיות שמח זה על ידי האמונה שאני מצליח. הצלחה נותנת לבן אדם שמחה. אבל אם אתה רוצה להיות רב חיים קניאבסקי, איך תהיה שמח? בחיים לא תהיה. לא תהיה רב חיים קניאבסקי, אז אל תחפש. עולים 50 מטר. 50 מטר. אז תוכל להיות שמח. אתה צריך גם עידוד. תחפש שיהיה לך חבר טוב. יעודד אותך. ייתן לך. ואז אפשר להצליח. תיאמנו רבותיי, אבל כיוון שיש לנו עוד 5 דקות, אז אני רוצה לספר עוד סיפור. סיפור הזה קראתי בספר מתוק האור על תהילים. היה יהודי בשואה, מה? מעניין הספר, כן. היה יהודי בשואה, אתם יודעים כמה היה שווה חיים של יהודי בשואה? אה? לום ועוד פחות מזה. זאת אומרת, הדבר הראשון שהסבירו ליהודים שבאו לשם, שיש היררכיה. אדם, גרמני. מתחת לזה פיל. מתחת לזה מקק. אתה פחות ממקק. זה לא היה שווה כלום. החיים לא היו שווים כלום. ואנשים היו בדיכאון. היה יהודי אחד אני הרסתי את הסיפור. הסיפור מתחיל במנצ'סטר. היה יהודי זקן. הגיע יום אחד אורח לבית הכנסת. רואה יהודי זקן אומר קדיש, אבל בהתרגשות, כאילו. אז הוא התפלא, כאילו, על מי הוא אומר קדיש? על מי? על ההורים שלו. ההורים שלו מתו בטח כבר לפני 50 שנה. מה היה הוא מתרגש? אז שאל אותו, אז הוא סיפר לו. אני הייתי בשואה, וככה היה. כולם היו בדיכאון. ואני אמרתי להם, חבר'ה, תפסיקו את הדיכאון הזה. ישועת השם כערף עין. אמרו לי, על מה אתה מדבר? איזה ישועת השם, איזה ערף עין, לא הרף ולא עין. אין. כולנו שמשמור. והוא אומר, לא, לא, חבר'ה, תתעודדו, ישועת השם כערף עין. עד כדי כך שיגיע אותם, שכשהיו רוצים לקרוא לו, היו אומרים לו, בואי נה, ישועת השם, בוא שנייה. ככה היו קוראים לו, ישועת השם. וככה הם עברו
חודשים, חודשים, וזה רק נהיה יותר קשה, אנשים נהיו יותר רזים ויותר מושפלים ויותר... הוא ישועת השם, ישועת השם. יום אחד אמרו להם, הולכים להתקלח. עכשיו, כולם יודעים מה זה להתקלח. מהמקלחת, אתה יוצא בערובה. זה תאי גזים, זה לא מקלחות. אמרו לו, ומה אתה אומר עכשיו, אדון ישועת השם? אמרו להם, ישועת השם כערף עין. הגיעו למקלחות, יעני מקלחות. אמרו להם להתפשט, התפשטו. להיכנס למקלחת. עכשיו זהו, ברגע שהדלתות נסגרות, זה נגמר. והם אומרים לנו, מה עכשיו? אמר להם, ישועת השם כערף עין, אתם תראו. פתאום, הנאצי שהכניס אותם, אף לו מהיד איזה נייר, משהו שצריך. אף לו. אמר לו, בוינה, הוא עמד הכי קרוב אליו. בוינה, איך תביא לי את הנייר? הוא יצא, והדלתות נסגרו. האם מבפנים צעקו לו, ישועת השם, אל תשכח להגיד עלינו קדיש. ישועת השם כערף עין. זה אומר, אז אני אומר עליהם קדיש, אני אומר עליהם קדיש. למה אני מספר לכם את זה? המצב שלנו כזה באדמה, הורגים אותם ואלה כמו ג'וקים. אתה הורג אחד, יוצא עשר. לא, לא, אתה לא מאמין. הרגת נסראללה, הרגת את ההוא, הרגת את הזה. לא, זה... ממשיכים כל הזמן לזרוק טילים. ואלה היהודים שלנו שם בתוך המנהרות, לא נותנים אותם חזרה, ריבונו של עולם. ישועת השם כערף עין. אנחנו נעשה את מוטל עלינו, נהיה בשמחה, נתפלל אל השם, והקדוש ברוך הוא בזכות השמחה, להוציא אותנו מיגון להנחה, מיגון לשמחה, ומאבל לאור גדול, ואיך אמר? כי בשמחה תצאו. יהיה רצון שבזכות השמחה יצאו אלה מהשבי שלהם, ותיפסק המלחמה, ושיהיה שלום בארץ, ויפלו שונאינו לפנינו, אמן ואמן.